ביי ביי. תהיו עדינים הפעם, יכול להיות שזה ייקח אולי 6 דקות, בגלל שיש לנו שני דיונים לסכם נפרדים ושלושה עדים כבדים. בוא נאמר קאנר או קאנר פחות, נתחיל עם קאנר, בסדר? בואו נוריד אותו מעל סדר היום. אז סיכום כפול, עדותו של החוקר אורי קאנר או קאנר במשפט הזוטה בתיק 3000, ועדויותיהם של החוקרים ראות, ענבים בוו ועדי עיון, כן, בעין, אז כל זה, הסיכום הזה, בחמש דקות, גג, אולי שש, מאח שב. אז נתחיל קודם כל עם אורי קאנר, או קאנר, שהעיד היום בחקירה ראשית במשפט הזוטה בתיק 3000, בתמצית, ככה, הכל כפפות של משי, הכל היה טוב, הוציא אוכל מהפה של הילדים בשביל לתת למיקי גנור, סתם, זה לא הצנימים, זה הסדינים שהוא הביא לו בשביל לישון, את הסדינים של הילדים שלו הוא הביא לו לישון, לא היה עייף, הוא היה חד, הכל היה מצוין, הכל היה נהדר, הכל היה באווירה טובה, מיקי גנור היה חד, פוקוס, הכל היה אין, נתניהו עלה פה ושם השם, כי אם לא תשאל שאלות איך תקבל תשובות, אבל בשום שלב הם לא חקרו חשד נגד נתניהו, חלילה וחס. דוד שמרון היה חשוד, במה הוא החשוד? אני יודעים במה הוא החשוד בסיפור של נתניהו, אבל זה לא הקשור לנתניהו, לא היה צריך אישור. ומה הוא עוד לא עשה? הוא עוד לא איים עליו, והוא עוד לא אמר שיפשיט אותו מכל הכסף שלו, הכל היה קדים, קדת, אין, יש דבר שאתה רוצה בעולם, זה שאורי קאנר או קאנר יחקור אותך. זה בגדול, אני חושב שתמצאתי, כמובן לא הוא יזם את הפנייה להיות עד מדינה, וכאילו זה וזה וזה, אנחנו מכירים את זה, בואו נסגור את הבסטה של אורי קאנר או קאנר, אגב, בכל החקירה הראשית, לא קיבלנו תשובה לשאלה אם זה קאנר או קאנר, אבל יש לזה הסבר, יש לזה הסבר משפטי. השאלה, האם זה קאנר או קאנר, היא שאלה מנחה. בחקירה הראשית אתה לא יכול לשאול שאלות מנחות, ולכן כנראה בגלל זה הם לא שאלו את השאלה החשובה הזו, אז נותרנו עם הדילמה, יש לנו אותה עד ה-18 באפריל לפחות, בחקירה הנגדית, ששם מותר לשאול שאלות מנחות, ואפשר לשאול, זה אורי קאנר או אורי קאנר? רק בכן ולא, כאילו, זה הכל. סגרנו את פינת אורי קאנר או קאנר. ונעבור לתיק 4000. בתיק 4000 העידו היום שני חוקרים, המשותף לשניהם זה עדויות מבישות ברמת החוצפה, זאת המצח, הדברים שהם אומרים, ונצלול לזה מהר, הראשונה היא החוקרת ראות ענבים, בוו, ואנחנו נעשה את זה מהר. היא הייתה החוקרת הראשית של איריס אלוביץ', היא משתתפת במעצר ביום הפרוץ, באים, איריס אלוביץ' שואלת שאמרו לה, הורידו לה, כאילו בפרוטליות אמרו לה, תורידו לתכשיטים, וזה למה להוריד? כי להם היה צו לתפוס את הדברים, לא את מה שעליה. ואז כדי לתפוס גם בתכשיטים שעליה, להוריד אותה לקרקעית, כאילו להוריד להישאר תכשיטים שלה, זה לא עניין מגדרי פה, זה עניין פסיכולוגי, כאילו, ממש כאילו להפשיט. ואז הם אומרים לה, תורידי את זה, כדאי לך להוריד, כי בשבס יחרימו לך את זה, וזה, הם מפתים אותה להוריד בתרמית, ואז בניגוד למה שאומרת החוקרת הזאת, הכל, אין דבר שהיא אומרת בו את האמת, משקרת מתחילתה ועד סופה, אני מנצל את זה שכינרת לא פה בשביל להגיד דברים קשים, אז, ואז הם מפתים אותה, היא מורידה את התכשיטים, ואז הם תופסים אותם בתור ראיות, וזה, מחרימים אותם, מחלטים אותם, את רב רבה. אותו דבר הם עושים עם הרכב של האימא, היא כמובן לא יודעת ולא שום דבר, נזכיר איך שהם עוצרים, שואלים אותה אם יש רכב על שמה, אז היא אומרת, כן, שואלים אותה, למה יש תו נכה? אז היא אומרת, כי אני מסיעה את אימא שלי, אני עוזרת לה, זה רכב שאני מסיעה, ואז הם מביאים את האימא בת 90, אני מקווה שלא עשיתי לה עוול פה בשנים, היא חולת סרטן, מביאים אותה לחקר במשרדי להב באותו יום, ביום הפרוץ, בשביל לשאול אותה שאלות על מאיפה, מה זה הקטע הזה שיש לך תו נכה? באיזה עניין זה? אוקיי, הזיקים כמובן לא היו הזיקים ולא שום דבר בחקירה הראשית, וגם בתחילת החקירה הנגדית, אני אומר, זאת עדת שקר בלי, אין שקר שהיא לא בסופו של דבר עודתה בזה שבאמת, בעצם שזה כן היה, אז היא אומרת, הזיקים לא היה ולא נברא, לא זוכרת כזה דבר,
שואלים אותה על הסיפור עם שעזקו את איריס אלוביץ' בחדר החקירות, ידיים ורגליים, כדי להביא את שאול אלוביץ', כי הוא אמר שאם הוא יראה כזה דבר זה ישבור לו את הלב, אז הם הביאו אותו לראות את זה כדי לשבור לו את הלב, והיא לא זוכרת ולא הייתה מודעת לזה ולא מבינה את זה ולא יודעת מה רוצים ממנה, היה, והם עשו את התרגיל היום והנורא הזה, עשה את זה אורי קאנר או קאנר. השימוש במעצר ככלי להוצאת הודעות בעצם, ככלי עינויים, אני אומר את זה כך, אינקוויזיטורי, עולה לנו בכל תיקי אלפים, פה מביאים את זה בעצם לשפיץ בעדות שלה, ושם יש הסיפור הזה, אנחנו רואים, שואלים אותה, מה הקטע הזה שהיא עושה עם המעצר, מאיימת עליה שאתה תאריך למעצר, אם היא לא תיתן הודעה בעצם, זאת אומרת, אם מציבה לה, אני מפשט את זה, מעבר לכל ההתחבטויות והקשקושים שלה, זה שהיא אומרת לאיריס אלוביץ' חד וחלק, ובסופו של דבר היא גם מודה בזה, גם אם היא אומרת שהיא לא מודה בזה, זה עובדתית ברור שזה נכון, היא אומרת לה ככה, אם לא תתני הודעה, את תישארי עצורה, אנחנו נאריך לך את המעצר, ותכף נגיע למה הם כאלה בטוחים בזה שהם יוכלו להאריך מעצר, למרות שאין שום ראיה. היא מסבירה את זה, היא אומרת כזה דבר, אני יש לי ראיות חד משמעיות חותכות, שככה וככה וככה וככה, בסדר? להשמה שלה. היא צריכה לתת לי גרסה שהולמת את הראיות שבידיי, שואלים אותה, אבל למה את צריכה, אם יש לך כאלה ראיות חד משמעיות, והכל כאילו סגרי את הבאסטה, שחררו אותה הביתה, תגישו כתב אישום. למה את כאילו ממשיכה לזה? מאוד לאון, היא מגיעה לזה שבסופו של דבר מה שהיא אומרת, היא צריכה לתת לי גרסה שתהלום את החשדות. הבנתם? כלומר, יש, עזבו ראיות, ראיות זה לא חשוב, גם אין ראיות. אני אומר לכם רגע, מה שאני תכף אגיד, גם אין חשדות. אבל, בסדר, אבל הם הולכים הלאה, ואז היא אומרת, אני צריכה להתרסה שתהלום את החשדות, אני יש לי חשדות, אני רוצה שתודד בהם, ועד אז לא נשחרר אותם ממעצר, זה מה שהם אומרים. עכשיו, אני עושה פה פאוזה קטנה ועובר לכבוד השופטת פוזננסקי, ייתכן שבקרוב, בסניף הקרוב למקום מגורכם, השופטת המחוזית פוזננסקי, שהם בתיק 4000 בישיבת קשירת הקשר ב-5 לפברואר 18 במשרד של מנדלבליט, כל הקודקודים והכוסברות והאימושל והזה, יושבים שם עם הציפי גז, כבוד השופט וציפי גז, וכל אלה, והם מחליטים איך ללכת, מה זה ללכת, הם יודעים שאין להם ראיות ואין להם בעצם חשדות, הם לא יודעים מה לעשות פה, מה שהשיטה שלהם היא לתפוס את האנשים, נעיר אותם בכל הכוח עד שמשהו ייפול, ובשביל זה הם צריכים שופטת שתשתף איתם פעולה, שופטת הבית, פוזננסקי, הם מחליטים לפנות לפוזננסקי מפרשת המסרונים, מי שעדיין לא איתנו, שיתפס, שיעשה פרצוף מופתע ויתפס, והם מבקשים ממנה לבוא משנת שבתון, היא מגיעה, היא נשארת בשנת שבתון, מגיעה רק לתיקים שלהם. היא מסכמת איתם את תנאי המעצר, לא רק למעצר הראשוני, שזה בסדר במעמד צד אחד, אלא גם את הערכות המעצר, כלומר שכבר יש צד שני ויש עורכי דין לצד השני, היא מקיימת איתם ישיבות אצלה בלשכה עם התובעים, והם מדברים בטלפון עם אלי אסיאג, ואומרים לו, היא מציעה ככה, אנחנו מציעים ככה, מתמקחים שם וזה, סוגרים דילים, הם מחליטים על מתווה, ואחר כך כשמביאים לאנשים לערכת מעצר, אז עולים הז'ק חן וכל אלה, והם טוענים טענות, והיא כן, וזה, וככה, מקשה עליהם שקושיות, בסוף היא נותנת להם להאריך את המעצר, בהתאם, או לא להאריך את המעצר, ויתן להם מתווה שסוכה מראש, וגם בכמה. זוועת עולם, סוגר את זה הלאה, בקרוב, בבית המשפט המחוזי, הקרוב למקום מגוריכם. ואז, כאילו, אנחנו רואים, השימוש בכלי מעצר, בסופו של דבר, אין ספק שמה שהיא אומרת זה כאילו, תודי, תשחררי. לא תודי, תישארי במעצר. זה ככה, ולכן הם גם מדברים בביטחון הזה, שיש להם את זה בכיס, בגלל שיש להם שופטת הבית, יש להם את זה בכיס, ולכן הם יודעים שהם יכולים לאיים כזה בערכות מעצר. כל זה, נזכיר עוד דבר, בסופו של דבר איריס אלוביץ' מגיעה להערכת מעצר נדמה לי שלישית, אחרי התפוצצות פרשת המסרונים, ואז כבר לא מעריכים למעצר משום מה, למרות שהם היו סגורים על זה שכן יוארך מעצר, בסדר? אז אמרנו זה וזה, אוקיי. כל הזמן יש שם את האיומים האלה, אז אמרנו שימוש במעצר ככלי חקירה, זאת אומרת, זה כלי עינויים בעצם, נאמר את זה ככה. הסיפור שמאוד מטריד, רואים שהוא מטריד מאוד את השופטים, זה הסיפור הזה של האיומים, שהם מנסים לדחוף אותה, בעצם היא לא חוקרת אותה על כלום, היא לא מאמת אותה עם ראיות, כי אין ראיות, היא לא בדיוק מסבירה לה גם מה החשדות,
כי היא גם לא יודעת מה החשדות, כי גם אין חשדות, זאת אומרת, כל החשד הוא שהיא יכולה לשכנע את שאול אלוביץ', היא חשודה בזה שהיא יכולה לשכנע את שאול אלוביץ', להפוך לעד מדינה ולתת גרסת עדות שקר נגד השתפלילת נתניהו. זו העבירה, לא בדיוק עבירה, אבל זה מה שהיא חשודה בו, ועל זה הם עובדים בכל הכוח, בשביל להוציא מן ההודעה, בסדר? לגרום לה לשתף פעולה, והכל קשר אצלם, האיומים והכל, זאת אומרת, היא מנסה להגיד לשופטים, שהיא אומרת לה, כאילו החלון נסגר, הרכבת יוצאת מהתחנה, הסיפור הזה של להיות עדי מדינה, אל תיקחו את זה על עצמכם, איזה זכות, לקחת, לתבוע במשפחה שלכם וזה, היא הכל רוצה להטיב איתה, לעודד אותה, לחזק את רוחה, לקרב אותה למול לשכינה, וכל זה, אבל מה שהיא באמת רוצה, זה לשבור אותה, לגרום שהיא תגרום לשאול אלוביץ', להפוך לעד מדינה לנגד נתניהו, להעיד עדות שקר. והשופטים מאוד מאוד רואים שהם מאוד עסוקים בזה, מה זה חלון הזדמנות וזה, ברור שהתשובות שלה לא מספקות את מה שהיא רוצה, אני אומר שוב, בכל העדות שלה אנחנו רואים כל הזמן, שהדברים שהיא מתעקשת לשקר בהם, הם יוצאים מאוד ברורים וחד משמעיים, רואים את זה כל הזמן, הכל בסדר, רואים את זה כל הזמן, וזה לא ממש עוזר לה, זאת אומרת, היא הרבה פחות מתוחכמת ממה שנדמה לה. אוקיי, יש לנו לזה, סוגר את האירוע, חצים, להפוך לדעת מדינה, אמרנו, כמו שהסברתי בהתחלה, יש לי קנה אחד, אוקיי. בקיצור, די מיצינו את החוקרת הראשונה, ראות ענבים, בבר. ועכשיו, אני ממש חייב מים, תסליחו לי רגע שאני ממש, תראו מה שירו לי. זה התנאים פה. ואז אנחנו עוברים לחוקר השני, קוראים לו עדי עיון, או עדי עוינים, כאילו, כמו שנאמר, ועדי עיון הוא עוד חוקר חצוף, שמעז להעיד עדות שקר גמורה בבית המשפט, שהיא נעה בין התעממות שכבר כאילו באמת, כאילו די כבר, שאלבונות לאינטליגנציה, ורואים שהוא בשעת כמו הקודמת, כמו שאר החוקר, רוב המוחלט של החוקרים, חוץ מזיזות, ליזות ועוד כמה, אנחנו רואים שהם שיתפו פעולה עם העניין הזה, יש מטרה, יש חשדות, מה שצריך לגלות, או לא צריך לגלות, לחקור את האמת, ההפך, צריך רק להוציא הודעות, כי אין ראיות, צריך הודעות להוציא לתזה, שיחזקו את התזה, בסופו של דבר תמיד המטרה היא עם נתניהו. ואנחנו מתמקדים פה לדעתי בשני עדים שהוא חקר, שניים מתוך השלושה הידועים שלו, הראשונה זה עדי כהן, העוזרת של פילבר, והם מביאים אותה, היא כולה מבועלת, לא יודעת מי נגד מי, לא מבינה מה קרה פה בכלל וזה, הוא חוקר אותה, ובסופו של דבר היא שואלת אותו, אני עצורה? אז הוא לא מוכן לענות לה, שאומרים לו, מה הקטע? כאילו, למה אתה לא אומר שהיא לא עצורה? הוא אומר, אני לא צריך לתת לה ייעוץ, הוא אומר, מה זה אתה לא צריך? אתה חייב לומר לבן אדם שהוא עצור, אם היא עצורה, אתה חייב לומר לה. אז הוא אומר, בסדר, היא לא עצורה, למה אני צריך להגיד לה שהיא לא עצורה, מה אני עורך דין שלה, אני אתן פה ייעוץ משפטי? זה מורים רמת החשיבה הפושענית שלהם, כאילו, עד איפה החוצפה מגיעה? זה כמו הסיפור הזה עם ההזהרה, שהם לא מזהירים כדי לא לחשוף את הקלפים, וגם הוא אותו דבר עם הסיפורים של ההזהרות. יותר מזה, היא בסופו של דבר אומרת, בעלי לא יודע איפה אני רוצה להתקשר, להגיד לו, כאילו, אז הוא אומר לה, בשום פנים אופן לא להגיד לו שאת בחקירה. כאילו שאתה מאהב, תגידי לו שטבעת בים, תגידי לו זה אני ממציא, בסדר, את האפשרויות האלה, את הטבעת בים, סתם, גם אתה מאהב. אבל כאילו, הוא אומר לה, בשום פנים ואופן לא להגיד שבחקירה, הוא אומר לו, למה? הוא אומר, כדי שלא לא ישבשו חקירה. לא, מה קשור בעלה? כאילו, שזה שהוא ידע, שהיא רגע, שהיא... רגע, כן? זאת אומרת, הגענו למצב, זאת אומרת, שלעומת כל מיני נוחבות, אז היא בחקירה, ברשות נירות ערך או בלה, אז כלהרגיע אותו, הוא אוסר עליה לומר לו את זה. הוא, זאת אומרת, המטרה היא להחזיק את כולם במתח, בלחץ, בכל, למרות שלא יצא ממנה שום דבר. דוד שרן זה העיקר אצלו, דוד שרן נזכיר, ראש לשכת נתניהו, נדמה לי, מנכ"ל משרד ראש הממשלה, אחד משניהם, אני כבר לא זוכר מי נגד מי, אז הם מביאים את דוד שרן, ויש שם כמה עניינים. הדבר שאנחנו הכי זוכרים, הכי חזק, זה, ופה אנחנו מראים את האופן שבו הם חקרו, כלומר, אתה מספר לנו שאתה כאילו חקר האמת, וכל הסיפור הזה, ואנחנו מראים שהאמת זה הדבר שהכי פחות עניין אותך בסיפור הזה. עד כדי כך,
ששואלים אותו, דוד שרן הוא סוג העד המרצה, כלומר שהוא רוצה לתת להם את הסיפור שלו, את מה שהם רוצים הוא רוצה לספק להם, והוא מוכן כאילו לעשות להם כל מיני מערופים אצלו במוח כדי שזה יהיה ככה, הוא אומר, מה פתאום, דוד שרן, הנה, אתה רואה, הנה, נגיד פה, הוא לא הסכים איתנו. נגיד 3,000 דברים, היו איזה 4 שהוא לא הסכים איתנו, איזה מרצה, מה קרה, חברה מועמדת שלו, כאילו, ברזל. מה אנחנו זוכרים, אבל ביודעים, ועל זה הוא נחקר הרבה, שדוד שרן, הם, עד כדי כך הוא רצה לרצות אותם, שהם הצליחו לשתול לו קיומה של פגישה, של, שהוא נכנס עם דנה נויפל, להחתים את נתניהו על המסמך של איחוד בזק יס, אחרי שכולם גמרו לחתום עליו, ונזכיר, מי שעשה את הסיפור הזה, פילבר מתדרך שם את דוד שרן, הם מסתמסים, ופילבר דואג שנתניהו לא יחתום, כי הוא לא ידע במה מדובר. עכשיו, זה לא טוב לתזת החקירה, כי אם נתניהו לא יודע במה מדובר, איך זה שהוא דרש לעשות את זה לפני שבועיים, ועכשיו אתה תביא לו מסמך ויגיד, רגע, מה זה? מה פתאום? הרי אתה, הוא ביקש את זה. אז איך זה מסתדר? אז עם פילבר הם מסדרים לו את זה כמו ששמענו אתמול, בזה שהוא, פילבר רצה לגזור קופון, להגיד הנה, נתת הוראה, הנה אני ביצעתי אותה, הנה יאללה. אז זה עם פילבר. ופה עם דוד שרן, מה שהם רוצים זה להראות שנתניהו כן ידע על זה. ואז יש להם, ואני עוצר רגע, אני הולך קצת אחורה, הוא אומר, יש להם ביד את העדות של מימון שמילה, שאומר, אני נכנסתי עם הדבר הזה לנתניהו, והוא שאל שאלות, ועניתי לו לפי מה שההסברים שפילבר נתן, בעצם שהכל בסדר, הסברתי לו למה, כי פילבר הוא לא יחתום על בלנקו, הוא חייב לדעת על מה זה. ואז הוא מסביר, העדות הזאת לא טובה, למה? כי היא אומרת שנתניהו לא ידע במה מדובר, אז איך הוא נתן את ההוראה? ואז הם בונים סיפור חדש לגמרי, יש להם את העדות של שמילה אצלם, והם לוקחים אותו, עכשיו את דוד שרן, מתחילים, אתה יודע, לעשות לו את המוח ככה, באגרסיביות, עד שלאט לאט הוא הולך, הוא אומר להם, הוא מתחיל לחשוב שאולי באמת הוא היה, והם מוסיפים לו פרטים עם דנה נויפלד, הם נכנסו לנתניהו יחד עם דנה נויפלד, למה הוא היה צריך את דנה נויפלד? בגלל שהיא לא הייתה בקשר טוב עם נתניהו, איזה סיפור, הוא מתחיל להמציא להם את הסיפורים בשבילם, והוא נכנס, עכשיו אני אומר שוב, שלא תטעו פה, דוד שרן לא הכתים את נתניהו על המסמך הזה, לא עם דנה נויפלד, לא עם משה רדמן, לא עם סיימון טמפלר, לא עם אף אחד, הוא לא הכתים, מי שהכתים זה מימון שמילה, ונתניהו שאל אותו שאלות, דוד שרן מעיד להם ביחד עם שהוא היה שם, בסופו של דבר, מעיד שהוא יחד עם דנה נויפלד, נכנסו לנתניהו, נתניהו לא שאל, מיד חתם הזה טק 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 ויצא, ואיך הוא מנסה ליישב את זה, הוא אומר, קודם כל זה הכל הממונים, זה כבר לא הפיקוד, זה הממונים, מי זה הממונים? הממונים, את רוצה שגיד לך מי זה הממונים? הממונים, מישהו מהממונים, לא יודעים שמות, ואז הוא אומר, מה, בטוח שהם ידעו, אז אני לא ידעתי על זה, לא ידעתי שיש את ההודעה של מימון שמילה, אם הייתי יודע, הוא שלא הייתי שואל את זה, מי שאמר לי את זה, זה הממונים, ואני אומר שוב, מאיפה המצאת את הסיפור הזה, שהוא היה גם עם דנה נויפלד עוד, והיה ככה, והיה אחרת, הם ממש יוצקים לו פרטים לתוך הסיפור, ועוד דבר שהם אומרים לו, זה, בהתחלה הוא אומר להם, הוא מתחיל כאילו להתערר, אז הוא אומר להם, אני לא יודע, אולי, נדמה לי, אני מאמין ש... אז אומרים, לא, אבל תוריד כל הנדמה לי, מאמין ש... כאילו, תוריד אותם, ולאט לאט הוא מתחיל להוריד אותם, ואז שואלים אותו, תגיד לי, לא נראה לך מוזר, הבן אדם לפני רגע לא זכר שום דבר, מה אתה עכשיו כאילו, פתאום הוא אומר לך את זה ככה והכל בסדר? אז הוא אומר, לא, ההפך, כאילו, הם עוזרים לו, כאילו, הם מעודדים אותו להגיע לחקר האמת, ובכלל זה בן אדם שמאוד מעודד אנשים, למשל, הוא מאיים על דוד שרן, לא מאיים, הוא אומר לו, כן? מביאים את בוכניק, שחקר את דוד שרן בהזהרה, בהתחלה הוא משקר, שהוא לא ידע שדוד שרן נחקר בפרשת הצוללות, חקירה קשה ואגרסיבית מאוד, ראינו את זה, שמענו גם אצל אורי קאנר או קנר וזה, אז הוא בהתחלה משקר שהוא בכלל לא ידע על זה, כי אומרים לו, למה החקירה לא מוקלטת? ואנחנו לא נוהגים להקליט, יש עצים מן הכלל? יש, אבל תיק 4,000, זה חקירה של ראש ממשלה, מה זה דווקא יוצא מן הכלל שבגלל לא נקליט, זה תגדר מלא, אז מה פתאום שנקליט? אז הם לא מקליטים את העדות הראשונה של דוד שרן, והם כל הזמן מקפידים לומר לו, אתה פה בעיקרון בעדות פתוחה, בעיקרון, אני מגיש את המילה, הם יגידו, אתה בעיקרון בעדות פתוחה,
אבל הם, מה שהם רוצים להגיד לו, שיש גם עדות סגורה, כלומר חקירה, ואז הוא אומר לו, לא, תרגע, הוא אומר, אני רציתי להרגיע אותו, זה ברכה, הוא אומר לו, אני מקווה שנשאר רק במצב, שאני נפגש רק במצב שבו אתה עד בתיק 4000, כלומר לא כמו שהיית נחקר חשוד בתיק 3000, ואחד הנאשמים בעצם בבסיס של הדברים, אלא פה אני מקווה שנשאר, אז הוא אומר לו, מה זה כאילו האיום הזה? הוא אומר, זה לא איום, זו ברכה, אני מברך אותו, בשבילך, כאילו, שתהיה רק עד, ושלא תהיה נחקר, לעומת זה, להיחקר זו זכות, אנחנו כבר יודעים, למה זה זכות? כי יש לך למשל זכות לא לומר דבר, וזכות להתייעץ עם עורך דין, רק לא צריך להגיד לך את זה, את הזכויות שלך, כן? אנחנו רק מגנים, אז יש זכות, ויש ברכה, ויש לנו עוד כמה ילדים, הוא מוסיף לנו עוד כמה דברים, החוקר הזה נדמה לי, או שלא, זה אורי קאנר, הוסיף לנו, אני אעשה פה גיחה קטנה, שחקירה מעבר לזה שזה לא קייטנה, ולא חוג מקרמה, זה גם לא בית מרקחת, וזה גם לא משחק ילדים. בסדר, זה הייתי חייב את זה, חוב קטן לאורי קאנר, או קאנר. ובקיצור, מחזיקים שם את רן בוכניק, שעשה את החקירה האגרסיבית והנוראית בתיק 3 לדוד שרן, ולאט לאט הם אונסים לו את המוח, אני לא אוהב את המילה הזאת, אבל הם מאלצים אותו, מכניסים אותו לקטע שהוא כל כך רוצה לרצות אותם, שהוא מתחיל להיזכר שאולי ואולי, בסוף הוא גם מוריד את האוליים, למרות ששוב, חד וחלק, זה סיפור שלא היה ולא נברק, הוא לא מומצא, הם ממציאים אותו כהסיפור האמיתי, הגרסה של מימון שמילה, שנתניהו שאל שאלות לפני שחותם, לא מתאימה להם לתזה, אז הם מאלצים, דוחפים לו את זה לראש עד שהוא מסכים. עוד קטע שיש שם, זה הקטע של מי פנה למי, הוא פנה לעמיק המשורר, האיש של אלוביץ', שעמיק המשורר פנה אליו, קודם כל האמת היא שעמיק המשורר, בעקבות אצל אלוביץ' אמרו חייב לפנות לכל מי שמכירים, אני מתחיל להיות צמא, אני ממש מרגיש במדבר פה ואין טיפת מים, אני אעשה מאמץ, לפני שאני אתייבש, ואז עמיק המשורר, הוא אומר, אני מכיר את דוד שרן, ואז הוא פונה לדוד שרן, משאיר לו דבר, הוא מוציא אס-אמס לאירי סלוביץ', אומר לה, פניתי לדוד שרן, אני מחכה שהוא יחזור אליי. ואירי סלוביץ', אחרי כמה ימים, אס-אמס לו, היא אומרת לו, דוד שרן פנה אליך, כאילו. עכשיו, בצד השני, יש את דוד שרן, הם עוקשים את דוד שרן, שנתניהו אמר לו, יפנו אליך, וזה, זאת אומרת, שנתניהו הוא זה שדוחף את דוד שרן לפנות, לאנשים של אלוביץ', כלומר לעמיק המשורר, כאילו מי יזם את הפגישה? האמת היא שעמיק המשורר יזם אותה, הם מנסים להכריח את דוד שרן להיזכר, שבסופו של דבר זה הוא פנה לעמיק המשורר, המשמעות היא לא סתם כאילו מי עשה את הטלפון הראשון, אלא מאיפה באה הוראה, האם האלוביץ' אם פנו לכל מי שהם מכירים בין היתר לדוד שרן, דרך מי שהכיר אותו עמיק המשורר, או שנתניהו אמר לאיתן צפריר ולדוד שרן ולכל זה, שגם שם יש סיפור שלם, איך הם מכריחים אותו להסכים שאולי מי שאמר לו את זה, שבפגישה משולשת נתניהו אמר את זה לאיתן צפריר וגם לא, או שאיתן צפריר אמר לו, שנתניהו אמר את זה לא, שני הדברים האלה לא היו ולא נבראו, דוד שרן אומר להם פעם אחר פעם לא היה ולא נברא, לא זה ולא זה, והם לאט לאט מהנדסים לו את זה, עד שהוא מסכים שאולי איתן צפריר אמר לו את זה, הוא לא זוכר אם זה ככה או ככה, מה הסיבה, איפה הוא שמע את זה איתן צפריר, וככה זה נהיה, ואז הם מחברים את זה, כדי לומר שמי שהפעיל פה את הפנייה, היה נתניהו, בעצם שלח את דוד שרן, לבדוק עם האנשים של אלוביץ', עם עמיק המשורר, כאילו מה הבעיה, איך אפשר לפתור את זה וכל זה, זה הסיפור של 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 הזה רן בוכניק אמרנו רק שנתנו לי רק לראות שעברתי את הכל עדי עיון העד העוין עדי עיון מה עוד היה בגדול אני חושב שעברנו על כל העיקרים של העדות שלו אני רק מנסה לראות אוקיי בזה כבר עשינו את זה היינו לדעתי גמרנו, סיימנו את הכל. בקיצור, עוד עד, עוד חוקר, שישתף בתפילת תיק 4000, בידיעה שהוא משקר, שהוא עובר על החוק, שהוא עושה את הדברים בדיוק הפוך ממה שצריך לעשות כדי להגיע לחקר האמת, הוא פשוט לא בודק שום דבר, הוא לא מאמת שום דבר, הוא לא מודע לשום דבר, יש מבחינתו את הממונים ואת המטרה. המטרה היא לגרום לאנשים להודות בדברים שמתאימים לתזה, גם אם לא היו ולא נבראו,
כל בסדר, אנחנו רק רוצים, מה המטרה הרי? להפיק פה כתב אישום, אפילו אם הוא דמי, רק כדי לגרום לנתניהו להתפטר. אז אמרנו שמילה וזה, דוד שרן, וגדול, סיימנו את שלוש, בגבורה עמדנו בזה, בסיכום של שלוש העדויות שנשמעו היום, של אורי קאנר, או קאנר, במשפט הזוטה בתיק 3000, של רעות ענבים, חוקרת בתיק 4000, והחוקר הרשות לניירות ערך בתיק 4000, עדי עיון, העד העוין. עד כאן. אז זהו, אז אנחנו סיימנו את הסיכום, וסיימנו את השידור, ואנחנו נודה לכולם, לכנרת בראשי, ונודה לכם, לכל מי שצפה, ולכל מי שנתן לייק, בטח לכל מי ששיתף, בטח ובטח לכל מי שתרם, בין אם זה היה ביוטיוב, בין אם זה היה בהעברה בנקאית, בין אם בכל דרך אחרת. ואנחנו נודה לפרופסור איינהורן, ונודה לאלי ציפורי, שהעביר לנו את הדיון מתיק הצוללות, ונודה לנווה, שכרגיל, כביום יום מעבירה לנו את הדיונים מבית המשפט בירושלים, ונודה להוריי שהביאו יד הלום, וכמובן לראשת הרכב השופטים, כבוד השופטת רבקה